שלום לכולם, שמי אותם. כפי שאתם זוכרים, פעם שעברה אני דיברתי איתכם והראיתי לכם מצגת שלי, מצגת שלי על גיימס על ספורט 2012. היום בחרתי להראות לכם משחק שקניתי אותו, ששמו הוא בעיניי, וגם תבדקו, אתם יכולים לבדוק בהרבה אתרי אינטרנט, וזה משחק מאוד חם בעולם שיש הרבה צפיות עליו ביוטיוב וכולם רוצים לקנות אותו, אני בטוח בזה. המשחק מקס פיינט 3. מקס פיינט 3 הוא משחק מאוד איכותי, באמת משחק עם רזולוציה מהממת. אני ששיחקתי בו, אני חשבתי שכאילו אני משחק במשחק, כאילו אני נמצא בתוך המשחק הזה, רק אם במקום הבנים של מקס ישימו אותי שם, אני חושב שזה אני שם. באמת, זה משחק מדהים שאני התפעלתי ממנו, וגם זה באמת משחק מדהים, כי עד עכשיו לא יצא משחק שרואים אפילו יריות בחזה ורואים את כל הדם ואת הכל, לא יצא משחק הזה עד עכשיו. זה המשחק שאני בוחר בו כמייצג מ-2012 עד 2013. זה משחק מדהים, באמת משחק מדהים, אני באמת ממליץ לכם לקנות אותו. ככה נראית החפיסה. גם החברה רוקסטרייט זאת המייצרת, זאת גם חברה מאוד איכותית, גם יש את אתר האינטרנט שלה, זו חברה מאוד איכותית, הוציאו משחק לאור, מקס פיינט 3, משחק מאוד איכותי, אני מציע לכם לקנות אותו, מקס פיינט 3, משחק מאוד מדהים, אני מציע לכם לקנות אותו, שמי הוא תום, בודק משחקי המחשב 2012-2013. וגם, אם אתם רוצים לדעת איך נראה הרזולוציה ואיך נראה המשחק, שבוע הבא, אני אראה לכם איך שאני משחק במשחק מקס פיינט 3. שבוע הבא, אולי אפילו יש מזל, אולי אני אראה לכם מחר, אתם תבדקו מחר את הסרט ביוטיוב, אתם תראו שנמצא שם מקס פיינט, שאני משחק במשחק מקס פיינט 3. להתראות, שמי אותו, בודק משחק על המחשב 2012-2013, להתראות.